כל הבנות שלנו היפהפיות. עוד אחת אתה רוצה? עוד מתנה? יש לי עוד, תביא עוד אחת. עכשיו אני רוצה... כן? אני יודעת. את נחשון. אתה למתנה האחרונה אני שומרת. את עומרי, את רון, את עומר. אתה רוצה כפירי? בוא גם אתה. בוא. חיבוקים, נשיקות, כיפים, כל מה שצריך, צאו למשימה. הנה מגיעים כל גברברי הגן אל עבר אילייצ'וק להגיש לו את מתנת יום ההולדת השנייה. נהדר. איזה חברים נהדרים אתם. איזה חברים נהדרים אתם. איזה חברים נהדרים. רון שוק, שב ממי, בוא נראה מה יהיה קיבל. בואו נראה. בואו נראה מה הוא קיבל. מה זה אילייצ'וק, אנחנו במתח. טה-טה-טה-טם. וואו, לוח מחיק עם מכוניות, איזה יופי. מה? עכשיו אתה כבר רוצה? סיר מכוניות מרוץ. איזה יופי. ולמתנה האחרונה, אני רוצה להזמין את איתה ינקו ואת שחר. כן, בבקשה לתת לו חיבוקים ונשיקות ולהרגיש לו יפה את המתנה. אתה יכול לתת? וואו. הנה איתה ינקו, חברו הטוב ביותר של אילי, מגיש לו את המתנה האחרונה לכבוד יום ההולדת. טוב, אז חילקתי גם מתנות.